want you. Cause this meeting one is gonna shut down. Ты готова? Мокер дов. Это идет уже? Песабани кибеб на халлоим. Аминь. Еще остался 3 дня. Захар уже готовится. Кто не продал, пожалуйста, хаваз будет продавать хомес. Хош. Аллахото йом то работай. Рауи нахон лахмир бекидуш ил йом то, бекидуш бен шаббат. Шоу мина Тора, сипуски в рабим добрым. Шестим динамо, следующий йом то, что мысли шаббат гори. Да урайте мы вонки, а мне удам бадбар хазар боше. Окей, тарану ики хозир. אנחנו מגיעים לברי בקדוש היום יום טוב. ברכה אשר בחר בנו וכל עם עליהן לבטל. ינם פי מעיני עוד בפרסדה יש לו מזנה לי ברוזי פסחו בה, ברוזי שבות בה, ברוזי יק שמי בה, תוקם מגיע מוסאורי מרנה, ברופי הגפי. דיגי שזה דולה. שי פסחו בה, מה שופטים משווי, אבל פסחו אותה עם מצטרי ברכה. ברופי הגפי, אשר בחרבון מכל העם, ושעיון. שבי דיום בפיים שלו בנכון. בורים פרי הגפן, אשר בחרבנו, בדבר עם מביא בורים מול האש, בדבר בנכון בנשור על המרדיל בין קודש לחודש, בדבר שעיון. דו שם ודורי שעיון. דה. אוקיי, תראו לנו להגיע רבותיי. רוז בקרופי, וואי, אה? Sorry, Marana. Oh, Marana. Da, sorry, Marana. Da. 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 Okay. Tovu Torah, kol malachah lo yasu bahem, asher yochal kol nefesh hu lavado yaseh lachem. Torah me yiki chozir, be ruzi moed, be vodah yu kalam, mungkin nesak nizdaim. Yoksa jenei yachal kol merun. Chukha kuni yachal fajam, vrota negirim. هشروس ممکنه چی؟ هشروس ممکنه است افتان بکار بیترتر نه یکی دو شو دو روزی اول دو شو دو روزی آخر تو پرسن تو بری ده شروع که خوزیر این نام داره شبت بری تو که در دشه این در نام اولو باولو اخو پکتان بر اخ اشه یوخل و خل نفش و لودو یعسه لخم بطعام شیطرته و تورا אז שבתון בימים טובים, כדי שיזכו ישראל לכניס לגדולים שעשו להם אשר יתברך בנותינו. שחקי ניסים קלה כדורן בעם ישראל פעם, חטא דמוך לא אחת. יודעים לתרום אחריהם, ואילו היו מתוארים לעשות מלאכה, היה כל אחד פונה לעסוקיו. חוזיר, אברהם תורם לי כחוזיר, אגב חוזיר לפני כחוק כל קום. העם חוזיר חמי כל מיני אותן. עושה סתיו, מועידו, פסחו, סקו, המש, חלוץ מישהו, הכל כאן, אחי מי קורא, אחי מין פולה, רימיינתי. אבל, וכבוד הרגע צמחה, חג היו נשכחים מעים ישראל, ועל ידי השבתות יהיו פנויים להתאבד בבית הכנסת, אבו אמין, עודם רוזי מועידו ועומדי כנסו ב, יוד בגלי תורה, עושה סתה, פשרה ומשור. שאיפתי מוגים הדבי משה מועדי ישראל, מועדי השם, אל בני ישראל, וכן אמרו חז"ל, לא ניתנה שבתות יום טובים אלא לעצור בהם בדברי תורה. שבות עוד השדה, מועד עוד השדה, אבל יקשה, שכם ידעים מורג'ה, אברי תורה חון דמבר. פלמינה אברי בורי עולם, פלמינה אברי חודובה, חורדן חורפתן, חוש. تولی زیر بچه بودن تیلی که پلاوینه شد باید ما اوزن تورا به درس خونیم درس نه که احسن که آدمه که نادان شوید راست کن خیلی میشنن پریمیر نه با روزی شبات هم پریمیر روز ماهید هم که این بیان اینی من حای بیان به درس ها نهید بیان باید برای چیز شبات ها شده شبات ماهید ها شده برای اینکه تو کنون درس خونی باید تفیلایت درگوی سفسه اینجی مولده رو باشد. نه، تفیلا باید تو تفیلا برای خود خون زدی. لیکن درس خوندن یا گدن باید درگوی سبسم. اگر تفیلا خون درس خوند تو هیچی نکردی تو. تو هیچی نکردی. تو تورن نه که تو. تو اگر تفیلا خوندی تو. اینه ته. تو دمان چی دادی؟
Тогда очень неправильно люди работают. Не понимают. Например, Шабот Бе. Саати Чордарс, он приходит в Шабот Бе. Пеша Минха. Шабот Хрина Каре Бор Хашем. Леки Адарс Монди. Еще он негти. Еще он дымеги не хрепа, а то рафтанате. Нет, Маргои Дром Мегион. من فردا پیرو می من پیرو می نی پیرو می بیام بگو من دیگه شما دیگه چی نمی فهمید اوکی بروسی گام بزنیم اتنی پرچینه ولی یختی دیگوش کنی دیگوش کنی دولت ملک نوخ نفش بخیر شنو بخاخمیم این بین یوم تو و شبات الی ملک نوخ نفش بعد یعنی شبات کتیم یعنی یوم تو چفر داره یا گاو اولو بولو پختم به שבת אסור, לכי מיום טוב, מה מתונה, או לא בו, לא פחותם. מכל מקום יש לחלק שעות היום של חג, מחצתו לבית הכנסת, איזה מדרש, מחצתו להחלף שפייה ושמחה. שופטי מוז'ה, פלווינה טיבה, פלווינה מנה... פסח בה? נה, יום טוב, יום טוב. אז הכל יודע, все можно. Даже все, все можно, אבל יכולה מוקי. יום טוב זה מי לישה ואילך. מה זה? מי לישה ואילך. כן, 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 שייף אסור. אוכל נפש שאינו מפיק את העם כלל, אילו נעשה בערב יום טוב, לצור יום טוב. אך בפקן מותר לעשות ביום טוב, מכל מקום נכון להחליף. לכתחילה לעשות מערב יום טוב, לכם עוגה שאפשר להפותה מערב יום טוב, חן, בישול, פירות, ירושים, ועושים מיני מלכות, נכון להכנסם בערב יום טוב. ואם לא עשו מבעוד יום, אף על פי שמהדין מותר לעשות ביום טוב, ביום טוב כאמור, אם אפשר לעשות ביום טוב על ידי שינוי נכון ששנה בהם. תראו את זה לדרגע לבותיי, אחות הקים. מתון הביסה אחות יום טוב, פתומו הידה. שמה בה, המש פתומו. אחות שבע שבועות, אחות ירוד שבועות, אחות שבע יקשמי, אחות ירוד יקשמי, פתומו. צריך להגיד גנדן למשו, אגב פתומו. צריך גנדן למשו, ותני חי עמלה פזי. אמרות בה. לכי צריך גנדן למשו, בתרתר, אמין נעשי שבועות שבועות כמו גוזי חוזיר, עשנה כי מרדומו מרדום, חוד המשינה, וזה נעוד בלי עוד שכון השתי. מועד בשי פסחו בה. איתה נפרל. باید زنم باید همیشه فهمه پیت ما هم زنم باید دم گیره چه دم گیره کتوری شوار میشنه با چاکلی میشنه خور میگو گیر میگو گام میزنه چرچه میکنه با بودای نام داره معید نکی روز معید جدا بوده بری آشخالشنه پیت ما تو را میدید که آدم همیشه اب خودشه باید پگیره و جمعه تخیر مونه جان خلاص گر کرده گر کرده میخوری شما داره امروز خریدی نزدگ اولا وقتی اول نبوده همیت پرابلم بخوزی همیش کرسه گر کرده میخوری این پرابلم אוקיי? תראו לי כי מדוע צריכה הישר להיות למטה ובעלה למעלה? עוד דין נכון, כי בויד, זם בויד, חיקי איתו לשודי, אמחי בעד בושר. בני שבע, זם, זו ידע משהו ראש בעל עובר, בעד אמחי, זם בושר וחתי, מצווה בה. מה לצחי איתו לבושר? מה זה משהו ראש פועים בה, בעד וחתי מצווה קרדם, ותראו לי כי פועים בושר. אוקיי, תראו לי כי הספרש וזה פצ'ימו, פצ'ימו בויד זעם, אמחי בושה. כתוב רבן יוסף חיים בספרו בן יהודה, בן שכן עם סינקי, שצריכים האישה להיות נכנעת לבעלם, והוא ימשול בה. צריכים לתימו. רבן מפתן כי זה לא היה, תו בויד תהי דסי שול בפתן, תו בויד פצ'ינון לבושי. פצ'ינון לבושי. הכנעה הזו יש לה הוכחה מסדר התשמיש. אברהים מגחורפתם בזנושו כתקתי מסוף מקונים בויד זן תובעת בושי פצ'יניוני שוד בה. כמו שמצאנו מעצה באישה אחת חכמה ונבונה מאוד שהיה אביה גדול הדור נשאת לאדם עם הארץ, בן עם הארץ ולא הייתה רוצה להיכנע לבעלה, אלא רצתה הוא למשול בה. היה דוקטורי גדולו, בואכל חונדה, דוקטורי רבי קלון, רבי יאש, יאש שול מקנה שואל צבקר, אמר ארץ.
תדעי שם מה אורץ. שנה מפתעי כי יכולתי, מה גו אהוד אונו, גו מה בו, בו גו בודו. הוא כבדי. כמה דוות. הוא גו חוד דבר פצ'ילון שלו, כי מה הוא חוב תונו גו. מה גו תוכתרי הורו גו. הוא פסיר צבא כל גו. הוא יישב את הרגו. אמה אורץ. מה עובר בו יד? כמה דבר? מה לא אביה? פדרושו מפתעי כי יודדש. אך נהי לבעלך והוא ימשול בך. נהי כבר נפרל, בעיית כתוב בעיית, פשוט בפצ'ירת סכונים. את הבשור הוא לא כסיב עוד לי. זה לא בקי, בעיית, בולי מרדור ועקרון לכולן. תו נום דורי זן, צ'קי נבושי, תו מד נום דורי. הוא פושוט, תו צריצה. כך, כזה שאין בלך, תשואת, כזה לא יבור לעולם, המחה בעיית. בויית תובושי בפריצ'יוני בשוטבר. אמרה לו, לא עליי ולא על קבוצי בגזר שהתבלח שהתבלח, משום שאני אישה חכמה. תוכל שמי יגיד, אתה כפת תוכלי. אוך דור מפתקים בויית תובשות בפצ'יוני מושי. בחצ'כי זמבה, זה אינו דומבה. מה דורו עשתם? מה חכמה עשתם? רמנטי, אישה חכמה ונאונה, או בת של אנשים גדולים, ולא ייתכן שאחד כמוני תיכנה לעם הארץ בין עם הארץ. זה נבזמוש לגי עוד מה דונו עשתם, תוכנית הורו עשתם, כי מה בת שפרסטוי בה, כי אני מחנכו. אמר לו אביה, גזירת השם יתברך היא שהאישה תיכנה בעלה בכל אופן שיהיה, וגם עד בכלל גזירה, יודדש גופתן. که کی تو نباشی راز برو اولام زن دعا کرده که باید تو باشی پچینان تو که دستی شد به توی هم باید به همین گذرهای برو اولام باید تند جانده دش گفای تو مزن نداره برو یه لکه شهرم به شهرت هشمی زمیتا عشیر و هو کارت اتحاد اتخبرون به ایشای مالا ابا حال למעלה ואישה למטה וזהו הדבר לא ישתנה בשום איש ואישה שבעולם וזהו הוכחה שכל איש יהיה מושל על אשתו אפילו שתהיה טובה או שווה ג'ון דדש גופתן או וחתיקים מסוים מקומנה זה מגז'ו גופתן זה פועים מה לגז'ו? מה בולו? תנקי סם יופתן חוזים מסוים מדברי ימחה אהמי יול גופתן בועשקי טוב בועיית זם במרדה בועיית פצ'ינון נבושה, שיקטו נבושי. וסיפר לה, אהו מעשה המלך אחד, למלכי האומו, יק זן ג'נדרש, מפתיע פתאום מגום הפועל, מגום מעשי מגום. יק פושו מגום, שהייתה לו רק בת אחד ויחידה, יק פטרושטיין, היא פושו. ולאחר מותו ישבה על כיסו ולא הייתה נושאת, בדי פדר מורדם, בית ופטרש ג'וי פדש הגיתק. חושוי. אמר לה דודה, שתמהר להתחתן, תגיד, תראו שוקום גוף, דווי חג אותי, מגלתי דוקטרק. ואתה אומר לו, איך מלכה כמוני תהיה נכנעה לבעל להיות תחתו. אמר לה, בעל כולך צריכה לנושא לנשיא. שחי גוף מה גוף דוקטר משהו פושו גוף ועם מרדור מה קלפורמה. من باید باید پچینه باشم من پرهله من تک من پاشا خوزیم شیم لو خناره افسیده دهید امالوخا لاخر مدخا و پنه شهیل خبانیم من اگر تو خوزی شد اگر شد نکنی بعد این مرده پاشاتی دام بشه شوه تو پسر نداری تو باید شو کنی باید فرزند بیاری فرزندن باید تو خوزیم جای گیره شتو به شکرم به فردم اردن باید تو باید پایی باشی شد بلا باشه که اکی چه که نخواهی باید زن شد به تو باید باشه پرامیته پس این رو بطایم امر امر به تو که اخی من سریخه لیود نخنان لبالم از پیک در بره اولام بلاخ و بزه موبه من شام رو خخمه نزل و این خواهدوش که خخاف زید تشمیش میتر המשיך הפסול, הוא ימשול בך, דהיינו שתשמיש המיטה יש
הוכחה שהאיש מושל באשתו, שהרי הוא נמצא מלמעלה. צפתי מו חוזר, אמים יגון חורפתני, זה לשום יגון בולי תורו ויגי, אמי תו יוגרי, כך אינה בושי תו, פושעם בושי אגב, זן שוקרדי בויד, תו בויד, סידה בושי בני זו, אמינה, זה איפה בודה ספטת אמינה? אגב יום דה. אני לא שומעת לי דמינה. תגבר. אמיתי, וואי, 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 ו